לפני שאנחנו נתיישב, תן לי רק שנייה לבדוק את הקרינה ששוררת במקום הזה. מאחוז. זה רק פי 12 מהרמה שגורמת לנזק בשינויים ביולוגיים בחשיפה ממושכת. האנשים שתכירו מיד נחשבו להיפוכונדרים או הוזים במקרה הטוב, אבל בשנים האחרונות יותר ויותר מחקרים מצביעים על הקשר הישיר בין הסימפטומים שמהם סבלו לבין חשיפה לקרינה אלקטרומגנטית. קרינה לא מעניינת אם היה לה צבע כחול, הכל מסביבנו היה כחול. יש לכל אחד מכשיר שמשדר, שזה הטלפון הסלולרי. ויש גם לכל אחד בבית מלא מכשירים שמשדרים, כולל טלוויזיה, כולל הווי-פיי. כל הקרינה הזאת הוכרזה על ידי ארגון הבריאות העולמי כמסרטן אפשרי. יש כאלה שאין להם שום רגישות לדבר הזה, ויש כאלה שאפילו מרגישים פיזית את הקרינה. רוב האנשים מתייחסים לקרינה כמו איזה אפיזודה של טבעונים, של שוחרי בריאות. ברגע שהכאב מתייצב מולך זה כמו קיר בטון כזה, והדבר היחיד שמעניין אותך מאותו רגע זה איך להיפטר מהכאב. טוב, קיבלנו הוראות מיוחדות לתיאום עם תמי המרואיינת שלנו, לא להתקשר אליה רק באמצעות SMS. לפני כ4 שנים התחלתי להרגיש כאבי ראש בתדירות מאוד מאוד גבוהה. בהתחלה זה היה כאבי ראש מדי פעם. לאט לאט התדירות גברה. אחרי זה אני לא ישנה בלילה. אני מרגישה לחץ בראש. זה כבר לא כאבי ראש רגילים, זה סוג של כאילו מישהו נכנס לי לראש ומותח לי כל הזמן את מבפנים. אצל תמי אלו היו כאבי ראש חריגים שהפכו את חייה לבלתי נסבלים. הלכתי לרופא, שלח אותי לבדיקות דם, הממצאים אין לך כלום. מני בדיוק תכנן נסיעה משפחתית ללונדון כשהתסמונת תקפה אותו. כאבי אוזניים חריגים הטרידו יום ולילה בלי הפסקה. במקום נופים ואנשים, הוא ראה אנטנות. שכרנו איזה בית דירות קטן באיזה מלונית. כל פעם שהייתי בחדר שבו הייתה קליטה של וי-פיי, הרגשתי כאב מוזר באוזניים. אמרו לי, אתה מדמיין, זה לא יכול להיות. אם המשפחה אומרת שאני מדמיין, אני מדמיין. אני חושבת שיש לי משהו בראש, והרופאים אומרים, אין לך כלום. אז אולי באמת זאת אני, אולי משהו אצלי לא בסדר. מני ותמי לא לבד. למעשה הם חלק מאותם 3-10% מאוכלוסיית העולם שסובל יותר מאחרים. הרופאים שלחו אותם להצטייד בנוגדי חרדה. החברה להגה להם. אבל הם התעקשו, נצמדו למד הקרינה וחזרו לחיים. כאנו במסגרת העבודה בפקק ארוך בכביש 6, ואז שמתי לב שכל פעם שהאוטו עוצר ליד תורן של אנטנות, אני מרגיש את הלחץ באוזניים. אז התחלתי לחשוד שזה קשור איכשהו לקרינה. היה איזו תוכנית בבוקר שהיה כתוב שם, אלפי אנשים סובלים מתסמינים, והיה את כל התסמינים שאני סובלת מהם, סחרחורות, כאבי ראש, חולשה חזקה, ועקב חשיפה לקרינה סלולרית. ואם לא הייתי מגלה שזה באמת זה, בכוחות עצמי, ובכוחות איכשהו הטלוויזיה והוא, כנראה שהייתי מאושפזת בגאה. קרינה אלקטרומגנטית נחשבת האויב השקט של ימינו. אתם מכירים בעיקר את הסכנות משימוש בטלפון הנייד, אבל כדאי שתדעו שהיא נמצאת בכל מקום. ניתן לראות ששום נורית לא דולקת. הטלוויזיה הוא אביזר די בטיחותי בבית. כאשר המכשיר של האינטרקום מחובר, ניתן לראות, המכשיר פשוט מראה אוברלוד. שם אנחנו נפעיל את המיקרו. המספרים קופצים, 15, 19. כשאתם נוסעים באוטובוס או ברכבת, אם ילדכם לומד בכיתה מתוקשבת, או כשהעיר שלכם מרושתת בווי-פיי. בוא נמדוד. אוברלוד, המכשיר לא מסוגל למדוד את כמות הקרינה שיש בפן. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים בכל בוקר, הדבר הראשון, מתכננים נסיעה. בואו נבדוק מה המחיר שאנחנו משלמים. נפעיל את הווייז. לווייז יש פרצי קרינה מאוד גבוהים. כמה הגענו? המספרים עברו את 100. כל אלו פולטים קרינה מסוכנת,
בטווח המיידי יגרמו לתופעות לוואי, בטווח הארוך עשויים לפתח מחלות קשות. יש לך בבית טלפון אלחוטי, כשמדברים בטלפון כזה, זה כאילו שמת על האוזן שלך ועל הראש שלך 40 מכשירים סלולריים שאת מדברת בהם בו זמנית. ואם חשבתם שבמרחב הציבורי זה יהיה שונה... 1, 2, 4... זה עולה, אנחנו מחוץ למרפאה וטרינרית עכשיו. זה הולך ועולה. בכל מקרה המספרים גבוהים, זה כבר לא הרמה של 0.0 משהו שראינו אצלי בבית. וזה כשאנחנו בכלל לא בסביבת אנשים עם טלפונים ניידים או לפטופים. לא התקרבנו עדיין לאנשים. אז אנחנו יכולים לעשות איתכם ניסוי? כן. הגענו ל-30, מספרים די גבוהים. מה יותר חשוב? שלא יהיה משעמם או שלא יהיה בריא? שלא יהיה משעמם. תקשורת אלחוטית נתפסת כקדמה. אז כל דבר רוצים להחליף לאלחוטי. אז מכניסים באג'נדה מוגדרת מכשירים אלחוטיים אל הכיתות ובתי הספר. רוצים להחליף את מוני החשמל והמים הרגילים למכשירים אלחוטיים, כי זה יותר מתקדם וזה יותר טוב. ולא חושבים בכלל על איזושהי תופעה בריאותית שיכולה להיגרם מזה. זאת אומרת, מסוכן לבריאותנו, מקופלת כאן הנחה שהחשיפה לקרינה האלקטרומגנטית, שכולנו שרויים בה הרבה שנים, אכן מסוכנת לבריאות. והמשפט הזה איננו מוכח. למרות דבריו של פרופסור פרידמן, בשנת 2000 הכירו המדינות הסקנדינביות ברגישות לקרינה כגורם לנכות, כמחלה המשפיעה על אורח החיים. גם בצרפת, ספרד וגרמניה קבעו 100% נכות ופסקו פיצויים. לפני יותר מעשור הכיר ארגון הבריאות העולמי בסבל מהתסמינים וסיווג קרינה כמסרטן אפשרי. כששואלים אותי אם מיקרוגל יכול להזיק, התשובה הסטנדרטית שלי, נורא מסוכן להכניס את הראש למיקרוגל ולהפעיל אותו. זה נורא מסוכן. אבל כשאתה עומד לידו... היה מחקר לאחרונה שמצאו שהיה תדירות גבוהה יותר של הפלות. שאם למשל יש מקרר או מכשיר חשמלי גדול מעבר לקיר ומאחוריו מיטה, זו בעיה וכדאי או להרחיק את המיטה או להזיז את המקרר. יש אחוז מסוים באוכלוסייה שהוא רגיש יותר, אבל זה לא נבדק, אז איך נדע? אז זאת הנקודה. אותו אחוז הוא אחוז שכולם מדברים על 5%, 3%, 10%. האחוזים האלה לא מחזיקים מים. אני בטוח ויודע ורואה שאנשים האלה סובלים. ומי שמאמין שמניעה של חשיפה כזאת עוזרת לו, אני איתו. בישראל מתנהל ויכוח ער, ובכל מקרה רגישות לקרינה אינה נחשבת הבחנה רפואית. דוח המבקר משנת 2014. זהירות, סימן קריאה, קרינה. והוא מתייחס לעובדה שקרינה, לרבות קרינה אלקטרומגנטית, היא מפגע סביבתי, שהחשיפה אליו מגדילה את הסיכון לחלות בסרטן. תשובה לזה היא לא. ילדים רגישים יותר ממבוגרים, הוא אומר. המשפטים האלה אינם נכונים, ולקחת את אמירתו של מבקר המדינה עם כל הכבוד שיש לי אליו, ולהגיד, זו תורה מסיני, זה לא נכון. זה עניין פיזיקלי. גם אם תקחי את זה, תשים את זה ליד האוזן 4,000 שנה, לא יהיה סרטן, כי זה לא יכול לעשות סרטן. ועכשיו לסוגיה מטרידה במיוחד, מדידות הקרינה במוסדות החינוך. הרמת החשיפה בישראל כל כך גבוהה, בפי 1,000 יותר ממה שמותר, שאין משמעות לכל הבדיקות שנעשו בבתי ספר. בניגוד למומחים שקבעו תקשורת אלחוטית אינה נדרשת ויש לה תחליף, המציאות בשטח מעידה אחרת. רן גרינברג וביתו הילי נלחמו שנים בעמדת המדינה בנושא. המשרד להגנת הסביבה מתנגד להתקנת רשת אלחוטית, ממליץ רק רשת קווית. יעקב לומברג, אותו נציג איכות הסביבה, לא משוכנע שצריך רשת אלחוטית. הוא הציג מחקרים שמדברים על בעיות חמורות בילדים ובמבוגרים המשתמשים ברשת אלחוטית. באותו הדיון אמרה נציגת משרד הבריאות כי הסכנות אמיתיות, לא ניתן להתעלם מהן. הקרינה הבלתי מייננת, הסבירה, היא תחום לא ברור. אתה מצפה שאומר מה מסוכן? אך איני יודעת. בכל זאת הקדמה באה על חשבון בריאות הציבור. צריך להשתמש בה, כמו בכל טכנולוגיה חדשה, איפה שבאמת צריך. אין שום סיבה לחשוף את האנשים במקומות שהדבר הזה לא נחוץ, ולפחות, לדעתי האישית, בכיתות הלימוד, כמעט שאין הצדקה לדבר הזה. לא עוד הרבה שנים הווי-פיי ייעלם בנושא של תקשורת בתוך כיתות, וזה יעבור לטכנולוגיות שהן יותר בריאות. אבל עד שזה יקרה, מפקירים את הילדים שלנו. פשוט מפקירים אותם. אף אחד לא מוכן להתחייב אישית. לא תהיה בעיה.
לבוא לבית ספר, שזה יסודי, שזה עוד יותר מסוכן מילדים שהם בי"ב, ילדים שבכיתה א', לבוא ולשים לפטופים וככה לסכן. משרד החינוך אמור לשמור על הילדים, לא להפך. הזהירות המונעת אומרת לעצור, לא להכניס את זה מכיתה א' ועד כיתה י"ב לילדים שלנו. פשוט מסוכן. אז מה צריך לעשות? הפתרונות פשוטים וזולים במרחב הביתי, יקרים במקרה של המדינה. מספיק שתתרחקו מהמכשיר החשמלי, וזה כבר יפחית באופן משמעותי את רמת הקרינה. דיאטה מכל המכשירים שמקרינים תועיל, אבל זה לא ממש ריאלי. אנשים יזרקו את כל הטלפונים האלחוטיים מהבית, יזרקו את הווי-פיי מהבית, יגידו למנהלים של הבתי הספר, או שאתם מוציאים את הווי-פיי מפה, או שאתם יוצאים מפה. ברגע ברור לך שזה לא יקרה במדינת ישראל שנת 2018. אתה יודע שבעידן הזה שבני הנוער מחוברים כמו אינפוזיה לטלפונים שלהם, אין לזה סיכוי, זה רק ילך ויגדל. כמות הרגישים לקרינה תלך ותגדל, ואין דבר העומד בפני הכאב. אנחנו יכולים לעצור את זה מבעוד מועד. אנחנו יכולים פשוט לצמצם את החשיפה, לצמצם את השימוש, ולא להגיע. ברגע שנהיה רגישים לקרינה, שום דבר לא יעזור לנו. בוא נעצור פסיעה אחת לפני התהום. והתגובות ממשרד החינוך נמסר לנו, מערכת החינוך פועלת כמה שנים בכל נושאי המחשוב ופיתוח תהליכי חינוך טכנולוגיים ודיגיטליים. לאור התפתחות זו מתפתחת מודעות רחבה לנושא הקרינה. בהתאם לכך נקבעו במשרד הנחיות הקשורות לבטיחות וקרינה המסדירות את השימוש ברשתות אלחוטיות ומחשבים בבתי הספר. עם זאת, האחריות לבדיקות של הקרינה בבתי הספר חלה על הרשות המקומית או הבעלות. במהלך 3 השנים האחרונות משרד החינוך מבצע בקרה על בדיקות הקרינה. תוצרי הבדיקות מועברים לרשויות ולמשרד להגנת הסביבה וגלויות לציבור באתר של אגף הקרינה במשרד להגנת הסביבה. מומלץ לקרוא את ההנחיות.